מה נשמע גבים יקרים שלי? היום אנחנו בעוד יום בקניון. אני עכשיו הולך לחלוק של התיקים, של התיקים האלה של הבית ספר, מה זה מגניבה. אני רוצה לקנות מזוודה, יש שם גם מזוודות כאלה, 2, 3. אני עכשיו משלם לכם שאני אגיע ואני אשלח לכם תמונה, אוקיי? וטוב, יאללה ביי. טוב, עוקבים יקרים שלי, הגעתי לחנות. בואו אני אראה לכם את המזוודות. אתם רואים? יש אותה, אני לא יודע מה לקנות. יש גם כאלה. ואני עכשיו אראה לכם את החנות. ותבואו רק לפה, תקנו רק פה. אתם רואים? רק פה לקנות. יש להם פה תיקים, בגד ים, תיקים עוד, מזוודות, תיקים של דובי, ארנקים. תסתכלו פה את הארנקים. גם יש להם פה לבובו, בקבוקים. תבואו רק לקנות רק פה.